אתה יודע איך אני גיליתי כמה קשה לספק נשי באמת? שמישהי שיצאתי איתה, תקופה, הראתה לי את הוויברטור שלה. כן. עשתה לי שיחה חמודה כזאת בהתחלה. אני יכולה להראות לך את הצעצוע שלי? היא הוציאה טיל פאג'ר. היא הוציאה מזוודה, התחילה להבריג אותו כמו סלוודור מחגיגה בסנוקר. אני אומר לה, מה זה? זה הוויברטור? לא, זאת הבטריה. אתם יודעים לאיזה טכנולוגיה הם הגיעו עם הוויברטורים? מה זה, מייצרים את זה ברפאל? טכנולוגיה של חייזרים, היא מעוננת ומפעילה פנגו. איך אני אמור להתחרות עם זה? אתם ראיתם פעם את התותח חלל הזה? מה זה, סגול? אין סגול, אין, על מה? אפשר להגיע לצבע הזה, זה לא מומלץ בכלל. סגול עם מנוע של טרקטורון שנותן בום, בום, בום. ואחרי זה היא עוד באה לי בתלונות, לא גמרתי איתך. נו בטח! דפק אותך אתמול אופטימוס פריים!